בטרם החל דברי, אכבדה את הנאספים בזה, את השופטים, את המבינים ואת הלימודים. זה שנתיים למדתי לדבר לשונות קודם. בלעדי מבינים טובים לא אוכל לדבר לשונות קודם, כי בדברי הלשונות האלה נקל לי אמור בלבי כבד פה וכבד לשון אנוכי. על כן אכבדה את אייל מלמדי, מדי בואי אל חדרו ישמח ליבי. איננו רק ראי כי אם אלופי הוא. בלעדי לימודים טובים לא אוכל ללמוד בשמחה. אכן הם עזרוני ללמוד בשלום. על כן אכבדה. מכסתיתי כבוד לרעי, אכבדה את אשתי. בלעדיה לא אוכל לשבת בארץ הזאת למען אלמד נפלאות. אכן היא עזר כנגדי. הלא שלמה אמר בספרו, מצא אישה מצא טוב. ואני מצאתיך. ועתה הקבצו ושמעו, הקשיבו לדבריי, הטו אוזניכם לאמרי פי, ואגידה לכם את אשר בליבי. ויהי בהיות משה בהר סיני, ויבחרהו אדוני לדבר לפני פרעה, ומשה לא חפץ לעשות רצון אדוני. ויען משה את אדוני, כבד פה וכבד לשון אנוכי. הנה משה ידע כי יש כוח ביד הלשון. משה הבין כי איש אשר יקפוץ לדבר לפני מלכים ידבר דברי כוח. אכן בהפוץ אדוני לדבר עם עמו ונתן את דבריו בפי אחד מנביאיו. אף אלוהים ידע כי יש כוח ביד הלשון. גם שלמה ידע כי יש כוח ביד הלשון, כאשר הוא כתב בספרו, מפרי פי איש תשבע בטנו, תבואת שפתיו ישבע, מוות בחיים ביד לשון, ואוהביה יאכל פריה. בקוראנו את המשל נקל לאמור בליבנו, זר המשל, מה שלמה אומר? איך ישבע איש ממוצא פיו? מתי יהיה ללשון כוח? הקשיבו נא לאמרי פי ואלמדכם. אספר לכם שני משלים מימים הקדמונים. האחד על מוות ביד הלשון, והשני על חיים ביד הלשון. הלא למדנו מאבינו אדם כי יש מוות ביד הלשון. מה עשה הנחש בגן עדן? מה עשה החיה הערומה מכל חיות השדה? הוא לא דיבר האמת, כי חיית שקר הוא, ולא הלך בתומו. אדוני אמר כי ביום אוכלם
מפרי עץ דעת טוב ורע, מות ימותו. והנחש אמר להם, מות לא תמותו. ויאכלו מן הפרי, ויגרשם אדוני מן הגן, וביום ההוא מתו. כי פעמים רבות יש מוות ביד הלשון. אפס כי גם יש חיים ביד הלשון. בואו עמדי אל ספר בראשית, אל נאום יהודה לפני יוסף אחיו המושל על מצרים. ויהודה לא היגרו. ויוסף שם דבר יקר בילקוט בנימין. וידע יהודה כי בנימין יהיה לעבד המושל. והנער נשאר במצרים. והוריד הדבר הזה את נפש יעקב שאולה. ויקום יהודה ויספר את הכל ליוסף. ויספר על אביו יעקב ואהבתו לנער לבנימין. ויאמר יהודה ליוסף, בי אדוני יהי עבדך לעבד תחת הנער, יבוא עבדך לבית כלא תחתיו. ואיך יהודה סיפר כה? הוא לא סיפר כה. אתה, אנוכי, כי אם בי אדוני, עבדך. הוא אמר כן. ויהי כשמוע יוסף את דברי יהודה, וירבעו רחמם, ויצלח להם כל הרע אשר עשו בו. כי פעמים רבות יש חיים ביד הלשון. ועתה מי ייתן לשוני כלשון יהודה, או כלשון ישעיהו הנביא, אשר כה אמר. והיה ביום ההוא שורש ישי, אשר עומד לנס עמים, אליו גויים ידרושו, והייתה מכונתו כבוד. ועוד כה אמר, כולנו כצאן טעינו, איש לדרכו פנינו, ואדוני הפגיע בו את עוון כולנו. הנה מה יפו הנבואות האלה, מתוקות מדבש החזיונות האלה. בשומענו אותן ישמח ליבנו. מי ייתן היותי מרפא לשון? מי ייתן היות לשוני כזהב? רק אדוני יוכל, רק אדוני יוכל. תנה לי אדוני לב טהור, כי ידעת, כי מרוב הלב ידבר הפה, ויש כוח ביד הלשון. סוף דבר הכל נשמע, קיוויתי את דבריי, ואתה אם ראיתום כי טובים הם, אם שפטתם כי יש חוכמה בהם, ושמרתום וכתבתם על לוח לבכם, אולי בימים הבאים יצליחו דרככם.